בתורה שלנו רבותיי, כשמרדכי היהודי רבותיי מדבר עם אסתר המלכה, אתם יודעים מי הייתה אסתר? איזה בעלת רוח הקודש, אחד מהנביאות שעמדו לנו, אישה גדולה. אתם יודעים מה אומר אלה מרדכי? אחרי שהיא עשתה את כל מה שהיא עשתה, באומנה איתו, הכל טוב, הכל מצליח, מה הוא אומר לה? היא עושה, לאין אסתר מגדת עמה בבלדה, הכל בסדר. רבותיי, אצל מרדכי אין איפה ואיפה. הצדיקים מדברים ברור, יש כאלה נפגעים מזה, אבל הוא אומר לך את האמת בפרצוף שלך, תקבל אותה, מה אתה בבל את השכל? הוא אמר מילים שפגעו בך, תיפגע, זה המטרה, תיפגע ותחזור בתשובה. הנביאים היו באים, הנביא פגע בנו. חתיכת טמבל, זה המטרה שלו, לפגוע בך, כשתחזור בתשובה. הרב דיבר קשה. מה אתה רוצה שיגיד? חבר'ה, אשר לכם, תחללו שבת, פה בסדר, תחול ים מעורב, צויין. תשתדל, אתה יודע, להיות ברם מעורב לא לפגום כל כך בעיניים, אתה יודע, תסתכל רק ימינה, לא שמאלה. מה אתה מטומטם, מה אתה מבבל את השכל, מה זה, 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 זה שטויות האלה. אתם יודעים מה מרדכי אומר לאסתר? כשהוא שולח למשלחת לאסתר את התח, ומה הוא אומר לה? תקשיבי אסתר, תלכי, עם ישראל בצרה, אז תלכי למלך. ותדברי איתו על הגזרה. מה היא אומרת לו? תראה מרדכי, כל העם, המלך החשברוש יודעים, אשר כל איש ואישה אשר לא יקרא למלך החשברוש, ואם הוא יקרא, יבא למלך, דתו להעמיד. החשברוש זה משוגע. החשברוש זה אחברוש, זה משוגע. אבל אדם זה דפקט. הוא לא רואה בעיניים, הוא הרג את אשתו, הוא הורג כל מי שזז. רבותיי, זה כמו נבוכת נצר, זה כמו הטמבל הזה באיראן, זה אנשים מטורפים, לא רואים בעיניים, משוגע לגמרי. היא אומרת לו, תשמע, אני לא נקראתי לבוא אל המלך, ואני מפחד להיכנס. תשמעו, מה היא בסך הכל אמרה? מה היא בסך הכל אמרה? תשמע, מצב קשה, אני לא יכולה. מה עונה למרדכי? אומר לו מרדכי, תראי, אל תדמי בנפשך. תראו איזה מילים קשות, באמת זה פוגע. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. מה את חושבת? אני מבין, את רגועה, אה? למה את לא הולכת למלך? כי את פחדת למות. רגע, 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 בואו נעשה חשבון יחד. תראו כמה חכם היה מרדכי. בואו נעשה חשבון ביחד. מה את מפחדת למות? הרי במילא, אתם חייבים להיות איתי במהלך. אתם במילא יהודיה. ואם יהרגו את היהודים, גם את תמותי. עכשיו הבנתי. את יודעת למה את לא רוצה ללכת למלך? הרי בן אדם שמרגיש שהוא הולך למות, הוא ילך גם אם המלך יהרוג אותי, הרי במילא אני אמות. אם אני לא אלך עכשיו, אני אמות אחר כך. עדיף עכשיו לשים נשים בחפי, ואולי יצא מזה משהו, אבל ככה במילא אני אמות. אז אני מבין את החשבון שלך. את חושבת שאת רגועה, למה? מה אני לך, איך הוא ירוג אותי? ומה? ואחר כך לא תמותי. עכשיו הבנתי מה את רוצה. את חושבת שכל היהודים ימותו, אבל תשארי כי את אשתו של אחשוורוש. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. כי אם בעת הזאת תחרישי, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. תדעי, עם ישראל לא תלוי בך. אנשים חושבים, אם אני לא הייתי עושה, שמע, זה הכל עליי, לך הביתה, אם אתה לא היית עושה, מישהו אחר, אל תדאג, תמיד יש תורנים לקדוש ברוך הוא. יש תורן כזה, תורן הבא, הכל בסדר. אומר לך, מרדכי, תקשיבי טוב, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך לכל היהודים, כי אם בעת הזאת החרישי, רווח והצלה יעמוד ליהודים במקום אחר. היהודים ינצלו. ואת ובית אביך תאבדו, בדיוק הפוך ממה שאת חושבת. אתה חושבת שכולם ימותו ואני אשאר. הפוך. הם ינצלו. את תמותי. אתם שמעתם איך זה עובד? מי שחושב שהוא בא לבית על העולם, כשבחור, אל תדאג, אני אסתדר בלעדיך, אותך נזרוק לפח, והעולם יישאר. אתה חושב, בלעדיי, לא ימיש, הלו, איפה אתה חי?